הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קלט, קמ וקמא. אז אנחנו במאמר ג' משמרות, ממשיך עם המאמר הזה עוד, זה מאמר ארוך. אומר כך, אחרי דברי רבי יהודה, שדיבר בעיקר על נקודת החולם שהיא אברהם אבינו, שהרי ראינו שכשהם עלו להר גבוה ונכנסו במערה במקום חשכות, אז מה ששומר על האדם זה דברי תורה. פתחו ואמרו שלושתם דברי תורה, והראשון שאמר ביניהם הוא רבי יהודה, שיחד איתו היו רבי חזקיה ורבי יוסי. הוא אמר בעיקר את הכוח של החולם, שהוא מבחינת אברהם אבינו, שהם חסדים, שעולם חסד ייבנה, והוא הכוח שצריך לפעול מצד אברהם אבינו. פתח רבי יוסי ואמר, על מה אדניה הוטבעו? היקרא קוטו בריחו אמר לי, בגין דחד ברא אלמה, לא ברא לי, אלא על סמכין. דינו זין סמכין דאלמה, כדעת אמר, חצבה עמודיה שבעה. כך כתוב במשלה. והינו סמכין לה, והינו סמכין לא את ידע על מה קיימין. תף מבב, פתח רבי יוסי ואמר, על מה אדניה הוטבעו? הוטבעו, על מה אדניה הוטבעו? מקרא זה הקדוש ברוך הוא אמרו לאיוב, אז איוב לא משלה, איוב. משום כשברא עולם שיענו כבר, עברנו לעמוד קוף למתת, לא ברא אותו אלא על עמודים, זאת אומרת, הנוקבה או העולם צריך משהו שיסמוך אותו. הוא לא יכול להיות בלי סמך, בלי עמודים. שם זין עמודי העולם הנקראים חגת נהי. כמו שנאמר, חצבה עמודיה שבעה. אז יש שבעה עמודים. שם עמודים שמחזיקים את הנוקבה וצריכים להבין אותם. ואלו עמודים לא נודע על מה הם עומדים. פירוש. עולם היא נוקבה, ועומדת על זין עמודים שהם זין ספירות, חגת נהים, שמקבלת מבינה ומזעיר אנפין. ונודע שהנוקבה מבחינתה עצמה אינה ראויה לקבל אור עליון. למה? כי היא סוד המלכות שנצטמצמה בעת בריאת העולם, שלא לקבל מאור העליון. היה צמצום א', אסור לקבל במלכות, אסור לקבל בנקודה הפרטית, והנקודה הזאת שבה אסור לקבל, היא נקראת מלכות. והנה, סמכין, שהם זין נערות, אלו הסומכים אותה עמודים, הם זין נערות חגת נהים שבה. ולא את ידע על מה קיימים, כי אנו כבר לא תוכל לקבלם מחמת הצמצום שעליה הוא משיב. בנין, זהו רזה, כמו שהתבר לפנינו. עוד תף ממי, בגין זהו רזה, עמיקה, סטימה, דכל סטימין. ואלמה לא התבר, יד דנטל אבנה חדה, והוא אבנה דית, כראה אבן שתייה. מי זו אבן שתייה? מלכות זה מלכות. זה הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שממנה מושתת העולם, היא אותה מלכות דה אינסוף, שעליה היה צמצום. וממנה היא נמצאת המרכז שממנה התפתח ויושקה כל העולם, אבל רק אחרי שהיא תתוקן. לפני היא מביאה את הצרות הכי גדולות, היא הנקודה שיוצרת את הכאוס העולמי, מצד שני היא גם זו שיוצרת את השמחה העולמית כמו בניסוח המים. ונתן לה קודש ברוך הוא וזרק לה לגור תהומה, והתנה את צמאלה לטאטה ומנה איש טיל אלמה. והיא נקודה אמצעית עדי אלמה, ובה נקודה קיים הקודש הקודשים, הדה עוד הכתיב, או מי ירא, מי ירא אבן פינתה, כדעת אמר, אבן בוחן פינת יקרת, וכתיב אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, איזה אבן הם מעשו? ההבנה של מלכות, שנגנזה ברדלה.
שהביטוי שלה הוא לב האבן. עוד תף ממי, הוא משיב. שהוא סוד עמוק, סתום מכל סתומים שהעולם שיינו כבר לא נברא, עד שלקח אבן אחת, והיא האבן הנקראת אבן השתייה. ולקח אותה הקדוש ברוך הוא וזרק אותה לתוך התהום. מה זה התהום? חלל פנוי או למקום שאפילו טועה על הראשונות או מקום אמונה גדול. כמובן אמונה רק מצד דחייה. ונתקעה, עירה הכוונה, ונתקעה מלמעלה למטה. וממנה נשתה לעולם. שיינוק ויהיה הנקודה האמצעית של יישוב העולם. של, ובנקודה זו עומד קודש הקודשים. דיינו הגר דנוקווה. זה שכתוב, או מי ירא אבן השתייה, אבן פינתה. כמו שנאמר, אבן בוחן פינת יקרות, וכתוב אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, שכל אלו עושה עוד אבן שתייה. פירוש, אבן שתייה, הוא סוד המערכות המכונה אבן. עלתה לבינה ונשתתפה בה. על ידי, שעל ידי עלייה זו, אמא הוסיפה לבר תמינה. אמא השאילה או הלוותה, נתנה לה מלכות מהכלים שלה, כלים שיש בהם השפעה. דיין שקיבלה הכלים דימא שהוא סוד י' קי, זה הוויה. אבל כן, יכלה לקבל סוד, ציין ספירות חגת נעים מאמא. ועל כן נקראת שתייה, דהיינו שת י' קי, כי אמא שסוד י' קי תיקנה, תיקנה אותה. מה הוא מתאר לנו פה? תהליך של השלמת כלים. שזה מבחינת שורוק. מאיפה מושתת השלמת כלים? מהכוח של הרצון הגדול שיש באבן השתייה. מי זה הכוח הזה? אותו מלכות שעכשיו צריכה לקבל עמודים. מה זה עמודים? חגת ניש שלה. או התניש שהיא צריכה לקבל, או החב שהיא צריכה לקבל. כאשר היא תקבל את החב, היא תהיה גדולה. כרגע לא תמיד היא יכולה, אז היא חוזרת לקטנות, אז אבן השתייה לא בא שם לידי ביטוי. גם כשאבן השתייה בא לידי ביטוי, נראה שהסמכין בצמצום ב' הם סמכין רק של אחב דעלייה, ולא אחב במקומם, ויודעת וזה אחב דעלייה, אז היא לא יכולה להשתמש במלכות אמיתית שלה, אלא במלכות שבאה בהתקללות, וזה נקרא שיתרא דגבורא יוסע רק עם כוח הזעיר אנפין, ולכן רק בגמר תיקון מתי רגלין ברגלין, אפשר באמת להשתמש באבן השתייה. אבל בגלל שיצחק, שזה מבחינת שורוק, הוא גם סוד חיית המתים, והוא הסוד של הכוח שיקום כל העצם הלוז הזה, יקום לתחייה. אז כמו שבאדם יש את עצם הלוז שהוא אבן השתייה שמשם מושתת הכל, והוא לא נפגם כי הוא לא מקבל הערה, אותו דבר זה אבן השתייה מצד המקום. ובזה שכותב, זה על מלוא בריאה, עד דנטל אבנה חד, אביהו אבנה זה יתקרא אבן שתייה. כי מטרם שאלתה מלכות לבינה והשיגה כלים מבינה, קראנו, זה לא. כן, אוקיי. כן, דוד. לא קראנו. כי מטרם שאלתה מלכות לבינה והשיגה כלים מבינה שנקראת אז אבן שתייה, לא יכולה הייתה לקבל שום אור מחמת הצמצום שעליה.
ולא יכלה להתקיים. וזרק לה לגרוטומה, שבן שתייה שהיא מלכות הממותקת, זרק למקום מלכות של עצמה נקראת תהום. והתנה עצמה היא לא לטעתה, ירדה ממקום בינה ונתקעה בתהום, שהוא המלכות של למטה, של הנוקבה. וזה שכותב הוא בעי נקודה, קיים הקודש קודשים, דהיינו, שעל ידה היא מקבלת את בחינת הגר, שנקרא קודש הקודשים. אז אם ככה אנחנו רואים שאבן השתייה היא מלכות לצמצום בעת, שכאשר אותה מלכות שנמצאת באמא תקבל הערה אמיתית בגמר תיקון, אז ממנה יושתת העולם. ממנה יושתת העולם, ממנה גם העולם ילך ויתפתח עד שיגיע לגמר תיקונו. היא יכולה להיות מחשבה שלא ממלכות שעלתה לבינה הושתת העולם, אלא דווקא ממלכות שלא עלתה לבינה. מצד אדם זה נקרא אדם בליעל או יצר הרע, ואנחנו אומרים שהוא שתת דווקא על מלכות שעלתה לבינה, וזה נקרא אדם. יש לזה כמובן הרבה השלכות. אז בואו נסכם, מה למדנו? אומרים שאבן השתייה זה עצם המלכות, רק מה שזה עצם המלכות שהתקללה בבינה. משם יכולים להיות צרות גדולות, כי עליה הייתה השבירה, היא המלכות שבה צריך שמירה מיוחדת, ואם נשמר בה, אז ממנה יוכל לבנות בית המקדש. אבל אסור לנו להיות במצב של גלות, כי כשאנחנו נמצאים במצב של גלות, היא הופכת להיות רק נקודה, וכל הספירות שלה, כל השבע בחינות שנותנות לה את מציאות הגדלות שלה, הן נופלות לבריאה יצירה בעשייה. התפקיד שלנו הוא להעלות אותם. בשבת, למשל, הן עולות. אבל גם אם הן עולות, אנחנו משתמשים תמיד במלכות של התקללות, ולא בעצם המלכות. בגמר תיקון נשתמש בעצם המלכות, אבל היא תישאר ההתקללות הזאת עם בינה, עם ההמתקה. אז זה בנושא, זה דבר מצוין. אבל צריך להשתמש בו בזהירות, ולא להתפשט אליו למקום אסור. תף ממבר. תחזי, היי אבן, יתקרי מאש האומר רוחה ממאיה. ויתגליד מכולו. ויתב את אבנה חדה וקיימה אל תאומה. ולזימנין נבין מיני מאיה. ויתמליין תאומה. והי אבנה קיימה לאות באמצעית הדלמה. והי הוא אבן דקיין ואשתיל יעקב. שתינו בקיום הדעלמה דעו דכתיבה, ייקח יעקב אבן וירימיה מצבה. בואו, אבן זו נברא מאש ורוח ומים. דענו שמקבלת מגימל קווים זה זירנפין. אבל למה לא מאפר? זה העצם שלה, אבל בעצם היא לא יכולה להשתמש. אז ממה היא בנויה? היא בנויה מהתקללות, שהם נקראים אש רוח ומים. והתקשתה מכולם, מזה מכולם, מאש רוח ומים, ונעשתה אבן אחת, ועומדת על התהום. אמרנו לעמוד קופם. ולפעמים מים נובעים ממנה ומתמלאים התאומות, ואבן הזו עומדת לאות באמצע העולם. וזוהי אמצע, הכוונה היא המרכז של עיגולים לצמצום בית. ואבן זו עומדת לאות באמצע העולם, וזוהי אבן שהעמיד והשתיל יעקב להתפשטות וקיום העולם. זה מה שכתוב, ויקח יעקב אבן, וירימה מצבה בבטל. עוד תף ממזיין. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה. וכי היא אבן שב אלי יעקב, והיא היא אבן נדברי בקדמתה. כאן ברקו תבריך ואלמה. אלא דשב אלה קיומה דלילה ודתתה. ועלדה אשר שמתי מצבה. לכאורה מה, הוא ימציא את האבן? זה אבן שהוא רק לכך שהייתה קיימת.
מהי אשר שמתי דכתיב יהיה בית אלוקים. ושם במדור הדלילך. והאבן הזאת, אני קורא בתרפם זין, באבן הזאת, אשר שמתי מצבה. מה זה האבן הזאת? למדנו שזאת זה מבחינת אמונה. אם לקחתי את האבן ועשיתי ממנה אמונה, את אותה הבנה של מלכות, שעלתה לבינה שהעבודה בבחינת המלכות היא לייצר בה אמונה, שמתי אותה מצבה, דיינו ניצבת ועומדת בנפשי, שממנה מושתתת כל ישותי. ואז כאשר האבן הזאת היא האבן שנמצאת בנפשי, אז אני יכול לבנות. כאשר היא נמצאת בנפש העולם, אז ממנה יכול להיבנות עולם. ושואל, אבן זו שם אותה יעקב, הרי נברא מתחילה כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם. דיינו, היא נמצאת באברהם כבר. שהרי כתוב עולם חסד ייבנה. הוא משיב, אלא ששם אותה לקיום למעלה או למטה. דיינו, בכל מקום נקודת האמונה היא זו שצריכה לשלוט. ועל כן אשר שמתי מצבה כתוב. מה אשר שמתי? הוא שכתוב, יהיה בית אלוקים, ששם, כאן המדור שלמעלה. ששם כאן המדור שלמעלה. כלומר, שהמשיך בה המוחין העליונים, שהם נמשכים אל אותה מלכות, והיא צריכה להתנהג איתם באמונה. כמו שולח לרצון של האדם, לעני של האדם, כל מיני אורות, ועכשיו אם הוא מתנהג איתם באמונה, אז יהיה לו עולם שיושתת ממנו, והוא יבטא את העולם שבא מצמצומת, או שלא תהיה לו אמונה בהבנה הזאת, באמונה, ואז המלכות שלו תהיה מלכות של סתרא אחרא. איפה פוגשים את המלכות של סתרא אחרא? שאומרת, אני לא רוצה עול. זה נקרא אדם בלי יעל. ואדם הראשון, אחרי דווקא עושה תיקון, והיהודי יוצא דווקא מאדם רגיל, ממלכות שעלתה לבינה. שמצד העולם זה נקרא אבן השתייה. תף ממחת. תחז יאי אבן אית עלה שבעה עיניים. כדעת אמר, על אבן אחת, שבעה עיניים. על מה התקירית שתייה? למה לא אבן האכילה? מה כל כך בשתייה? חד דמנה, איש תיל אלמה בחד שתייה, שת יודקי, נשא בקוץ שבריך אולה, להתברך מן האלמה, בגין דאלמה, מן המתברך. בואו רואה, אבן הזו יש עליה שבעה עיניים, כמו שנאמר. על אבן אחת, שבעה עיניים. עיניים עושות חוכמה, וכשמתגלה החוכמה מחגת נעמדנו כבר נקראת שבעה עיניים. ולמה נקראת שתייה? שהוא משום שממנה נשתה לעולם. אז מה, בגלל זה צריכה לקרוא שתייה? שתייה אותיות שת, שזה האותיות מצד האלף בית, מצד הדבש, זה כנגד אלף בית, שבית זה מבחינת חסד ואלף, זה מבחינת השלמות שאפשר לקנות, שזה נקרא כנגד אלופו של עולם. ששם אותה הקדוש ברוך שהוא, שהוא בינה, אני קראת יודקה, שהתברך ממנה העולם, כי אם היה רק שט, משוט בארץ, אם רק היה שט, אז הוא היה רק סתרא אחרא. אבל ברגע שצירף אותה ליודקה, שזה במדרגת בינה, ולה את המלכות לבינה, אז הוא מקבל ממנה את הכוח. כי העולם מתברך ממנה, דהיינו מבינה שאלה הלאה. עוד תף ממצת. ותחת זה בשעת הדעה שימשה, הני קרובים דקיימין בהי דוכתה, והבו ית ובאות. הבו אקשן גדפיו לאל, ופרסילון ושתמע כל ניגונה דגדפיו לאלה. וכדן שן לנגנה, אינון מלאכין דאמר שירתה בשירות הדלילה, בגין ניסה לקיקרה, דקות שברוך ומתת הלילה. ומה היא שירתה? הבו אמרו, הבו ניגונה דגת פיו דקרובים
והנה ברכו את השם כל עבדי השם. שאו ידיכם קודש, חודן יהיו, שירת לאינון מלאכי אלמה לזמרה. עוד תף ממתת. בואו רואה, בשעה שבא השמש, דיינו כששוקעת השמש, תכף במשמרה הראשונה של הלילה, אלו קרובים העומדים במקום הזה, דיינו בקודש הקודשים העומד בנקודה די אמצעית, עושות לבין השתייה. והיו יושבים בנס, אותם קרובים. דיינו איך, מה זה נס? מגדיר לנו פה נס, יפה מאוד, על ידי האורות דבינה, שאינם שייכים לה, ולכן הם מוכנים לה לנס, כמו איזושהי תודעה מעולם אחר. באנו לעמוד גופים מעלה. היו מקים בכנפיהם ופורסים אותם, ונשמע כל שירת כנפיהם למעלה, ואז מתחילים לשיר המלאכים האומרים שירה בתחילת הלילה. כדי שיתעלה כבוד הקדוש ברוך הוא ממטה למעלה. מה השירה שהיו אומרים? שירת כנפיהם של הקרובים, היינו, הנה ברכו וגומר, שאו ידיכם וגומר, ואז מגיע השירה למלאכים העליונים, לומר. אז מה הם עושים, מה זה להגיד שירה? לפעול את כוח הדין ממטה למעלה ולא ממעלה למטה. זה לומר שירה. הרי מצד אחד, כל כוח הדין הוא שירה, שזה כוח השמאל. שאל איך אפשר כוח הדין במקום קדושה. אז אם פועלים אותו ממטה למעלה, הופכים אותו לקדושה. שלמדנו שמוצאים את הקרדינות שהופיע במדרגה, הוא הכוח לדחות את האור ולא לקבל את האור. הכוח לדחות את האור ולא לעשות עליו זיווג, זה המלכות, זה צמצום א' שמופיע במוח הסתימה, שהכוח שלה הוא לא לקבל, לפעול את זה רק במטה למעלה, ובכך היא מייצרת מבחינת אמונה. גם האמונה הזאת נובעת ממקור יותר גבוה מהבינה, שהיא עשתה את האיס קדחה במקום שאפשר לקבל את הגרת החוכמה ולא מקבלים. עוטפנו. במשמרת התניינה, אני קרובים, אק שגדפיו לילה. והיא שמה כל ניגון הדילונו, כדי נשאר הנגנה אינון מלאכין, דקיימין במשמרת התניאנה. ומה שירתה, הבו אמרי בהי שעתה, ניגונה דגדפיו דקרובים, הבוטחים בהשם כי הר ציון לא ימות. אורדן, אירו שירותה לאינון דקיימין, די משמרת תניאנה לנגנה. אומר, במשמרה שנייה, הקרובים, משמר שנייה זה מ-10 עד 2, הקרובים מקים בכנפיהם למעלה ונשמע כל שירה שלהם, של המלאכים שהם נקראים קרובים. ואז מתחילים לשיר אלו המלאכים העומדים במשמרת השנייה. ומהו השירה? שהיו אומרים בשעה הזו שירת כנפיהם. שירת כנפיהם של הקרובים. הוא הבוטחים בהשם כי הר ציון לא ימות וגומר. ואז מגיע שירה למלאכים העומדים במשמרת השנייה לומר. יוצא אם כך, שהשירה זה שבח לעליון. שאומר, אני מעלה בחשיבות, אתה מעלה בחשיבות. זה השבח הגדול, שכאשר אתה פוגש את הרצון העצמי, זה אתה אומר. עוד תפלון א', לא. לא. למרות שלא סיימנו את הדף, אנחנו נעצור פה, כי פה מתחיל כבר את המשמרת השלישית. נראה שאלות חזרה. שאלה, מי הם אדני הנוקבה? שאלה שנייה, מהי אבן השתייה ומדוע נקראת כך?
שאלה שלישית. מה הקשר בין אבן השתייה לבינה? כיצד רואים את זה בשמה וכיצד בתפקודה? שאלה רביעית, מהי השירה שהיו אומרים במשמרה השנייה? עד כאן היום, תודה רבה.